צהריים טובים. אני רוצה לסכם את עיקרי הדברים שעשינו בשיעור הקודם ולענות על השאלה האחרונה בתרגיל ולעבור הלאה לפרק 8. לתשומת לבכם, ההגשה של תרגיל 9 זה לא לשבוע הבא, זה לשבוע שלאחר מכן. וזה בעצם סוף ההגשות חובה. אנחנו בהמשך נאפשר לאנשים שחסר להם חלק מהתרגילים, אז אפשר יהיה להגיש גם שאלות נוספות מתרגיל 10, כדי להשלים מי שחסר לו. מה שראינו בשיעור הקודם זה שבעצם כשאנחנו מדברים על הטווח הארוך, יש לנו מנגנונים ריאליים, שזה צמיחה ועודף ייצוא או יבוא שמשפיעים על שער החליפין הריאלי E0. זה, אני מתעלם פה לגמרי מהתנודתיות הגבוהה שיש בשער החליפין הנומינלי, ולכן גם בשער החליפין הריאלי בטווח הזמן הקצר, ושואל את השאלה של מה מכתיב את שער החליפין הריאלי בטווח הארוך. זה בעצם לשאול את השאלה מדוע מדינות מסוימות יותר יקרות ממדינות אחרות, כשאנחנו מדברים על יקר במונחי כוח קנייה. אוקיי? מדוע עם אותם, לא המטבע המקומי, למה עם 100 דולר אני יכול לקנות מעט בשוויץ והרבה בהודו? אוקיי? ובעצם להגיד ששער חליפין ריאלי נמוך זה להגיד שמדינה יקרה. כי מדינה יקרה אני צריך לוותר באותה מדינה על מעט מוצרים כדי לקנות סל מוצרים זהה נאמר בארצות הברית. במדינה זולה צריך לוותר על הרבה מוצרים כדי לקנות את אותו סל מוצרים בארצות הברית. אז דיברנו על שני הדברים האלו, הכל מבוסס, הכל מבוסס, גם צמיחה וגם עודף יבוא יצוא, הכל מבוסס על ההשפעה של הגורמים הכלכליים, על יחס המחירים בין המוצרים הסחירים והלא סחירים. שוב, האינטואיציה היא בסך הכל די פשוטה. ככל שכלכלה יותר מפותחת, אז זה אומר שפריון העבודה יותר גבוה, ולכן שכר העבודה הריאלי יותר גבוה, ולכן לייצר מוצרים לא סחירים, יקר יותר. כאשר לגבי המוצרים הסחירים מתקיימת שקילות על פני ארצות שונות. כלומר, לגבי המוצרים הסחירים אנחנו מניחים ש-E, P, T שווה כוכב שווה P, T. זה המשמעות של אותו מחיר. זה לא שהמחיר הוא אותו המחיר עולה 10 באתיופיה ו-10 בארצות הברית, אלא כאשר עושים את ההתאמה לכוח הקנייה, לגבי מוצרים סחירים, אנחנו מניחים שהדבר הזה מתקיים. שוב, לגבי המציאות, ככל שהמוצרים הם יותר סחירים, השוויון הזה מחזיק בצורה יותר מדויקת. או ככל שהמוצרים פחות סחירים, אז המרחק בין שני הצדדים של המשוואה יכול להיות יותר גדול, ואז אין פה סימן שוויון, אלא בהחלט אי שוויון. אוקיי? אז זה בגדול הרעיון של צמיחה כלכלית, פריון העבודה גבוה יותר, שכר העבודה גבוה יותר, והמחיר של המוצרים הלא סחירים עולה. וזה נובע מזה שצמיחה כלכלית מגדילה יותר את הפריון בענפי התעשייה שמייצרים מוצרים סחירים בהשוואה לענפי השירותים שמייצרים מוצרים לא סחירים. שוב, אתם יכולים לדבר, זה לא, ההבחנה היא לא אחד לאחד, זה לא שתעשייה זה תמיד סחיר ושירותים זה תמיד לא סחיר, אבל יש איזושהי קורלציה בין השניים. אוקיי? לגבי עודף יבוא, עודף יצוא, אז נדבר על עודף יבוא, עודף יצוא זה אותו הדבר אבל בכיוון ההפוך. משק שיש לו עודף יבוא, עכשיו זה לא חייב להיות פורמלית עודף יבוא, זה יכול להיות גם יצוא של נפט ויבוא של מוצרים סחירים בתמורה. ככל שמשק מייבא יותר מוצרים סחירים, המשק עובר לייצר על עקומת התמורה יותר מוצרים שאינם סחירים, וכתוצאה מזה מחירם היחסי של המוצרים שאינם סחירים עולה. ושוב, המשק נהיה יקר יותר. אוקיי? אז אלו שני המנגנונים המרכזיים שקובעים את E0. שאלות עד כאן? כל
שוב, זה רק, אני רק אומר את הדברים בקצרה, הסברתי את זה בעריכות בשיעור הקודם, כאשר יש למשק עודף יבוא, שזה יכול להיות או באמת עודף יבוא, או באופן פורמלי במאזן התשלומים זה לא יהיה עודף יבוא, כי למשל יש יצוא של נפט או משאבי טבע, ובתמורה יבוא של מוצרים סחירים. כאשר משק מייבא מוצרים סחירים, הוא מייצר יותר מוצרים שאינם סחירים. ואז העלות השולית של ייצור מוצרים שאינם סחירים גבוהה יותר. מדוע? פשוט משום שעלויות שוליות גדלות בכמות. מוצרים לא סחירים יותר יקרים, המשק נהיה יותר יקר. שוב, תחשבו, מה זה משק יקר? משק יש סל של מוצרים, סחירים ולא סחירים. במציאות יש רצף, יש מוצרים יותר סחירים ופחות סחירים, אבל ככל שבסל הזה המוצרים שאינם סחירים יקרים יותר, הרי שהסל כולו יקר יותר. מדוע הדגש על המוצרים שאינם סחירים? כי לגבי מוצרים סחירים, המחיר הוא אותו מחיר בכל המשקים, או בקירוב אותו המחיר בכל המשקים. בסדר? אז ככל ש... אז מה שמכתיב, האם משק יהיה יקר יותר או זול יותר, זה המוצרים שאינם סחירים, ולא המוצרים הסחירים. אוקיי. עכשיו, מתוך זה, אנחנו יודעים שוב, מבחינת הגדרה, E, שער החליפין הריאלי, זה E, P כוכב. חלקי P, ולכן אנחנו יודעים ששער החליפין הנומינלי E שווה E כפול P חלקי P כוכב, ובטווח הארוך זה יהיה E0. אז זאת התיאוריה שלנו לגבי שער החליפין הנומינלי בטווח הארוך. בטווח הארוך, מה מכתיב את שער החליפין הנומינלי? מה שמכתיב את שער החליפין הריאלי? שזה הגדלים, הגורמים שדיברנו עליהם כאן, ורמת המחירים במשק המקומי בהשוואה לרמת המחירים בעולם. זה הכל. מה מכתיב את פי? כמות הכסף במשק. פי כוכב, כמות הכסף במדינה שאליה אנחנו מתייחסים לצורך השוואה. זה כמובן לא בשליטה של המשק. פי בשליטה של המשק, הבנק המרכזי מדפיס יותר כסף, או נוקט בפעולות של הרחבה מוניטרית, רמת המחירים P עולה, שער החליפין היא עולה. אוקיי? מה שאתם רואים מהמשוואה הזאת, יש לזה משמעות מאוד חשובה, כי המשמעות היא שבטווח הארוך, שוב, מה זה טווח ארוך? זה הטווח שאנחנו יכולים להתעלם בתנודות היומיומיות שנובעות מזרמים ספקולטיביים שמשפיעים על E0. כאשר בגדול שער החליפין הריאלי מוכתב על ידי הכוחות הריאליים ולא על ידי טווח קצר, כל מיני הרחבות מוניטריות של הבנק המרכזי שכן משפיע בטווח הקצר, בטווח הארוך תשימו לב שהבנק המרכזי אין לו השפעה לא על E0, ודאי שלא על פי כוכב, ולכן P ו-E זזים ביחד. כלומר, הבנק המרכזי לא יכול לנהל מדיניות מוניטרית נפרדת לשער חליפין ולרמת מחירים. רוצה להעלות את שער החליפין, חייב לפעול להעלאת רמת המחירים. כלומר, ניסיון להעלות את שער החליפין מוביל לאינפלציה. אוקיי? זה מה שאנחנו לומדים מתוך המשוואה הפשוטה הזאת. בטווח הארוך, בטווח הקצר, אפשר להסתכל על המשוואה הזאת ולחשוב גם שהדברים יכולים להיות אחרים. כן. מה קורה כשיש שער חליפין קבוע? בסדר גמור. אז מיד אני אעשה את זה. כשאנחנו מסתכלים, יש לכם בספר את הציור, כשאנחנו מסתכלים על טווח זמן ארוך, של מספר שנים או תקופה ארוכה על פאי פחות פאי כוכב. הפרש האינפלציה, משק מסוים בהשוואה נניח לארצות הברית, ואת שינוי שער החליפין, שוב בהשוואה לארצות הברית. אוקיי? אם הנוסחה הזאת נכונה, הרי ש... יש קשר מתאם של אחד לאחד בין הדברים האלו, בין הגדלים האלו, בין השינוי, בין האינפלציה המקומית בהשוואה לאינפלציה העולמית, לבין השינוי בשער החליפין.
אוקיי? עולמית, שוב, השוואה למדינת התייחסות, שזה יהיה ארצות הברית. כאשר אנחנו מציירים קו 45 מעלות, לפי הנוסחה הזאת, בטווח הארוך, כל המשקים צריכים להימצא על קו 45 המעלות. אוקיי? וכשמסתכלים על הנתונים, רואים שזה מתקיים בקירוב. כלומר, הנתונים מראים לנו קשר מאוד הדוק בין אינפלציה לבין שינוי בשער החליפין הנומינלי. אוקיי? מה שתומך באמת במשוואה הזאת, שוב, לא לגבי הטווח הקצר. אני אנסה טיפה להרחיב את העניין של הטווח הקצר עכשיו. למה זה לא נכון בהכרח בטווח הקצר, ותוך זה שוב נבין מדיניות מוניטרית בטווח ארוך. טווח הקצר, הבנק המרכזי יכול, למשל, לקנות דולרים, ולא להגדיל את כמות הכסף. איך הוא יכול לעשות את זה? לעקר את הפעולה. למשל, לקנות מהציבור דולרים, ולמכור לציבור אגרות חוב. אוקיי? אז כמות הכסף ללא שינוי, לכן רמת המחירים המקומית ללא שינוי, אבל עצם העובדה שהבנק המרכזי קונה דולרים, מגדיל את הביקוש לדולר, ויכול להעלות את שער החליפין הנומינלי. אז בטווח הזמן הקצר, P ו-E בהחלט יכולים לזוז בצורה לא מתואמת. אבל לאורך זמן, מה יקרה? כמה אגרות חוב הבנק המרכזי יכול למכור לציבור? יש איזשהו גבול, כן? כמה שיש. בשלב מסוים זה נגמר. לכן הבנק המרכזי לא יכול באמת לאורך זמן לייצב את שער החליפין הנומינלי מבלי להשפיע על רמת המחירים. אוקיי? עכשיו כמובן שכאשר יש מיתון ואפשר אולי להציף את המשק בכסף בלי שזה עושה, קצת טיפה חורג עכשיו מהמודל, אז אפשר לעשות את זה אולי לתקופה יותר ארוכה, אבל בסופו של דבר, כפי שאנחנו רואים מהציור הזה, הקשר הוא קשר הדוק. עכשיו בואו נדבר רגע על מדיניות שער חליפין קבוע. כלומר, מתוך המשוואה הזאת אנחנו מבינים שאם בנק מרכזי נוקט במדיניות שער חליפין קבוע, מה זה שער חליפין קבוע? זה לא לקבע את E הריאלי, זה לקבע את שער החליפין הנומינלי. אז מתוך המשוואה אנחנו מבינים שהתחייבות או מדיניות שמקבעת את E או שמה איזושהי מטרה על שער החליפין הנומינלי, המשמעות היא ויתור על מדיניות מחירים. אוקיי? זאת אומרת, הבנק המרכזי יכול או בטווח הארוך או לייצב מחירים או לשלוט בשער החליפין. איך זה עובד? הנה, נניח שעכשיו אנחנו נמצאים במשק שבו שער החליפין E שווה 3. לצורך הדוגמה. והבנק המרכזי רוצה להביא את E לכיוון של E שווה 4. אוקיי? האם הוא יכול לעשות את זה? כן. בהחלט כן. מה הוא עושה? הוא קונה דולרים. מגדיל את הביקוש לדולר, יש לנו היצע דולרים, ביקוש דולרים, מגדילים את הביקוש לדולר, מחיר הדולר מתחיל לעלות. מה קורה בתהליך הזה לכמות הכסף במשק? גדלה. וכשכמות הכסף במשק גדלה, P עולה, ולכן באמת גם E עולה. כלומר, המדיניות של שער חליפין קבוע, לטווח ארוך, אין שום בעיה להחזיק את שער החליפין קבוע ולקבע באיזה יעד שרוצים. רוצים 4 שקלים, אין בעיה. נדפיס כסף, נקנה דולרים, נגדיל את כמות הכסף, מחירים יעלו, שער החליפין יעלה. אוקיי? זה המשמעות. מה קרה, אם זה נכון, אז מה קרה ריאלית בכלכלה? אם הבנק המרכזי, כל מה שהוא עושה זה מעלה את P ואת E ביחד. מה קרה ריאלית? מה קרה למשל? היצואנים כל הזמן דורשים שהבנק המרכזי יקנה דולרים. מדוע? למה הם רוצים שהבנק המרכזי יגדיל את, יקנה דולרים? או לא אכפת להם איך, אבל כל הזמן אנחנו שומעים קריאות, כל מי שקורא עיתונים, כל יומיים מישהו אומר, זה הזמן לקבוע שער חליפין גבוה יותר. אוקיי, לא מעניין אותנו בדיוק איך, אבל העיקר שיש שער חליפין גבוה יותר. למה? כן. מחזק את הדולר, ואז... נכון, אז דיברנו על זה, זה רק היה תזכורת. ככל שהדולר יקר יותר, המשמעות היא שיצואן מקבל יותר שקלים
תמורת כל דולר ייצוא. ולכן הרווחיות של הייצוא גבוהה יותר, ולכן הביקוש לעובדים בייצוא גבוה יותר, ולכן הצמיחה הכלכלית גבוהה יותר, פחות אבטלה, בקיצור, טוב לכולם. נכון? דולר גבוה יותר, כולם שמחים. אבל מה המודל הזה אומר לנו? שזה נכון בזמן הקצר, שמהר מאוד מחירים גם יעלו. ואז כן, במקום לקבל 3 שקלים על דולר, היצואן יקבל 4 שקלים תמורת כל דולר, אבל 4 שקלים האלו יוכלו לקנות כמו ש3 שקלים קנו קודם לכן. אוקיי? למעשה, איפה מגיע בכל זאת רווח? נגיד בכל זאת שגם E וגם P עולים בדיוק באותו השיעור. ממה יש רווח כאן? מה נשחק? למה? היצואן מקבל, אוקיי. אבל אם היצואן מייצא כדי שיהיה לו יותר כסף לקנות שקי חיטה, אז מה אכפת לו אם הוא מקבל 3 שקלים לדולר ויכול לקנות עם זה שק חיטה, או 4 שקלים לדולר ויכול לקנות עם זה בדיוק שק חיטה אחד? יש פה עליית מחירים. לא קרה כלום. לא קרה כלום. עכשיו, קצת להיות מציאותיים. מה בכל זאת, איזה מחיר במשק כן נשחק באינפלציה? שכר העבודה. שכר העבודה. אז בין אם הם אומרים את זה, ובין אם הם מבינים את זה, כן, ליצואנים יש רווח מתהליך של אינפלציה ועליית שער חליפין, מסיבה אחת מאוד פשוטה. ראשית, טווח קצר יש איזשהו פיגור, אוקיי? אז זה באמת שאפשר להעלות את שער החליפין בטווח הזמן הקצר, לוקח זמן עד שהאינפלציה מכה, עד שמחירים עולים. אז טווח הזמן הקצר יש רווח. אבל מעבר לזה, חוזי שכר העבודה במשק הם לא צמודים למדד המחירים, ברובם לא צמודים. ולכן, כאשר יש אינפלציה, שכר העבודה נשחק, והרווחיות בהחלט עולה. אוקיי? אז זה המשמעות. עכשיו, תשאלו איך זה יכול להיות שבישראל גם ארגוני העובדים וגם התעשיינים מצטרפים לקריאה של להדפיס כסף ולקנות דולרים, יכול להיות שזה חוסר הבנה פשוט. כן, כן. כן, אז ראשית, מי שעוקב אחרי העיתונים, אז מבין שיש איזו תחושה שאנחנו נמצאים על סף בעיה, ובנק ישראל משדר שידורים סותרים לגבי היכולת להמשיך לקנות דולרים. וזה בדיוק החשש, יש בדיוק חשש של התפרצות אינפלציונית. אבל אנחנו עכשיו במיתון, אז במיתון דברים עובדים מעט אחרת, אוקיי? אבל גם, לאורך זמן, זה... כנראה שזה בלתי אפשרי. כן. כן. האם זאת מסכות לפה נשחקים מאינפלציה? כאילו אם לקחתי הלוואה שהיא לא צמודה למדד, אז גם מפה יכול להיות, הרווחתי בתור יצואן. כן, אז לא דיברנו על כל זה. אז מיד תכף נדבר על מי מרוויח, מי מפסיד מהפתעות אינפלציוניות. בסדר. אוקיי. זה נכון. אז נגיד שמי שלקח, ודאי שמי שלקח הלוואות שאינן צמודות למדד המחירים ויש אינפלציה, אז החוב נשחק. וזה גם רווח. מי שלקח הלוואות צמודות למדד לא מרוויח כלום. אוקיי? כן. שאלות נוספות? אז בואו נסתכל. כן. באופן כללי, לכל מי שמעסיק עובדים, טוב שהשכר נשחק, אז משלמים פחות לעובדים, נשאר יותר רווח. מי אמר שיצואנים מעסיקים עובדים? בדרך כלל יצואנים מייצרים משהו שאותו הם מייצאים, ובדרך כלל הם משתמשים בעובדים בשביל לעשות את זה. בסדר, מה? גם יבואנים מעסיקים עובדים, אבל כמובן בהיקף יותר נמוך. אוקיי. כן, שאלות נוספות. אוקיי. בכל מקרה, אני רוצה להדגיש שאנחנו מתמקדים בקורס בטווח הארוך. כלומר, מבחינתנו, המשוואה הזאת מתקיימת. שוב, במציאות,
היא לא מתקיימת בטווח הקצר, היא מתקיימת בטווח הארוך. עכשיו בואו, אני הבטחתי לחזור על הסיפור של מה קורה כשבנק מרכזי שומר על מדיניות שער חליפין קבועה, שער חליפין קבוע, לא מדיניות קבועה, ולמה זה חושף אותו לספקולציות. אז הרעיון היה, נניח באמת שאי שווה 4, כי הבנק המרכזי קונה דולרים, אבל כוחות השוק, כשאנחנו מסתכלים על רמת המחירים ועל שער החליפין הריאלי, אז יש תחושה שאולי זה צריך להיות אי של שיווי משקל שווה 3. אוקיי, שוב, רק לצורך הדוגמה. אוקיי? אז כאשר יש לנו, הרי כל הרעיון של מדיניות שער חליפין קבוע זה שהבנק המרכזי מחזיק את שער החליפין ברמה שהיא שונה מרמת שיווי המשקל ללא מעורבות, אחרת אין משמעות למילה שער חליפין קבוע, אחרת זה שער חליפין נייד, אוקיי? אין משמעות לעניין. אז אם ספקולנטים מסתכלים על זה ויכולים להבין האם שער החליפין שהיה נקבע בשיווי משקל גבוה יותר או נמוך יותר משער החליפין שאליו, היעד שאליו מכוון בנק מרכזי, איך אפשר לדעת את זה בקלות? אחרי? מדיניות, ובפרט איזה מדיניות? איך אני יודע? אני שואל שאלה פשוטה. איך, אני רואה, הבנק המרכזי מפעיל מדיניות, ואני רואה שהדולר הוא 4 שקלים. איך אני יודע אם ההתערבות של הבנק המרכזי, או ללא התערבות, זה היה 3, אולי דווקא 5? איך אני יודע? אם הוא קונה או מוכר? פשוט מאוד, אם הוא קונה או מוכר. אם הוא קונה דולרים, סימן שהוא על ידי קניית הדולרים מעלה את המחיר שלהם. אם הוא מוכר דולרים, אז בדיוק הפוך. סימן שעל ידי מחירת דולרים הוא מוריד את המחיר שלהם. אז אני רואה שהמחיר של הדולר עולה. אני רואה שהבנק קונה דולרים ומחזיק את הדולר יקר. אז מה כדאי לעשות? שיש משהו שהוא יקר והולך להיות יותר זול, אז כדאי למכור אותו, נכון? אז אני לקח הלוואה של 1 דולר מבנק בארצות הברית, נותן אותו לבנק המרכזי, מקבל בתמורה 4 שקלים. אוקיי? אבל לא מסתפק בדולר אחד, אלא עושה את זה על כמות מאוד גדולה. ואם זה מדובר על מישהו בהיקף של ג'ורג' סורוס, שיכול היה לגייס מיליארדי דולרים, ו... מדינה קטנה עם בנק מרכזי קטן שיש מגבלה לכמה דולרים הוא יכול לקנות, אז הוא פשוט מציף את המדינה בדולרים עד שהבנק המרכזי אומר, זהו, אני לא קונה יותר. ברגע שהוא אומר, אני לא קונה יותר, אנחנו עוברים לשער חליפי נמוך יותר. עכשיו הוא עושה את הפעולה הפוכה. אוקיי? עכשיו הוא לוקח ומחזיר את השקלים ומקבל בתמורה מכל 4 שקלים דולר ושליש. אוקיי. ומחזיר את החוב ונשאר עם רווח. כן. נכון, שוב, זה בטווח הארוך. בטווח הארוך. כאמור, כל התיאור שתיארתי כאן הוא תיאור ברמה של קצת קריקטורה, כי לא נכנסתי לכל זה שמה קורה גם לרמת המחירים בינתיים. אבל רק לתת לכם, כל התיאור הזה, כל התיאור הזה הוא רק תיאור של להבין שברגע שבנק מרכזי מחזיק מחיר של מטבע מחוץ לשיווי המשקל, זה פתח לרווחים של ספקולנטים. ולא לא ניכנס יותר לפרטים. זה דוגמה ובזה נסתפק. בסדר? לא ברור לי איך. אבל עזוב, בוא נדבר על זה אחר כך. כי אתה אומר עכשיו, אתה אומר שאם מתחייב לרמת מחירים מסוימת לפי,
פשוט ליציבות מחירים זה פתח לספקולציה? כי הוא משפיע על... לא, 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 לא. לא, בסדר, אבל אתה נותן לאי, הבנק המרכזי מדפיס כסף, פי נקבע בהתאם, ואי נקבע בשיווי משקל. זה מדיניות של שליטה במחירים. אי נקבע בשיווי משקל, כמובן, עבור אי אפס, פי ופי כוכב נתונים. אוקיי? בואו נסתפק בזה, ובאמת אני חייב לכם מהשיעור הקודם, איכשהו פספסתי את זה, לדבר טיפה על... מי מרוויח, מי מפסיד מאינפלציה. דיברנו על זה שאינפלציה יש לה מחיר מבחינת המשק כולו של חוסר יציבות מחירים, חוסר יכולת, קושי ביכולת לעקוב, קושי בניהול חשבונות. דיברנו על כל המחירים של אינפלציה, דיברנו על היתרון של אינפלציה נמוכה, שזה בדיוק שוחק את שכר העבודה ולכן מקטין אבטלה או מוסיף גמישות לשוק העבודה. אבל לא לדבר בבקשה. אבל כמובן שבנוסף לזה יש עניין של כשאנשים מלווים או לובים אחד מהשני וההלוואות אינן צמודות למדד, אז לאינפלציה יש השפעה. אוקיי? אינפלציה גבוהה, האם היא פוגעת במלווים או לובים או אף אחד מהם? תלוי אם זה... הלוואה שקלית, לא צמודה. הלוואה שקלית באינפלציה גבוהה. פוגע במלווה או בלווה או באף אחד מהם. מי חושב שבמלווה? מי חושב שבלווה? תשובה אף אחד. כי אינפלציה גבוהה או נמוכה לא משפיעה בכלום. מה שחשוב זה ההפתעה אינפלציונית. נכון? אם יש אינפלציה גבוהה, וכולם יודעים שיש אינפלציה גבוהה, אז שער הריבית הנומינלי כבר לקח בחשבון את הציפייה לאינפלציה. אבל מה כן פוגע בלווים או מלווים? הפתעה אינפלציונית. כלומר, אינפלציה גבוהה, בלתי צפויה, אז באמת יש פגיעה. כמובן שהפגיעה היא במלווה ולא בלווה. הלווה מרוויח. למה? הלווה מרוויח כי הוא צריך להחזיר 100 שקלים, אבל הם שווים הרבה פחות כי האינפלציה שחקה אותם. אוקיי? כאשר האינפלציה צפויה, אם אין הפתעות אינפלציוניות, אז הכל נלקח, לא לדבר, הכל נלקח בחשבון מראש ואף אחד לא נפגע. כן? אנחנו כולנו יודעים שתהיה אינפלציה של 20%, אז הריבית הנומינלית תהיה 25%, אם הריבית הריאלית היא 5%, וזהו, לא קרה כלום. אבל אם ציפינו לאינפלציה של 20% ובפועל הייתה אינפלציה רק של 10%, אז מי שלקח את ההלוואה יחזיר 25%, שזה 5% ריבית ריאלית, פלוס 10% פיצוי על האינפלציה, פלוס 10% הפסד, כי הוא ציפה לאינפלציה גבוהה יותר. אוקיי? אז בזה נגמר הסיפור של הנזק למלווים ולווים כתוצאה מאינפלציה. כמובן שחוזים צמודים למדד, הם צמודים למדד, אף צד לא מרוויח או מפסיד. אוקיי? כן. שיש אינפלציה צפויה ואז יש כפול יש אינפלציה גבוהה יותר, אז ההפתעה הזאת פוגעת בכך? ההפתעה כמובן פוגעת באחד משני הצדדים. מה? אם זה גבוה יותר, אז המלווה יפסיד. ואם זה נמוך יותר, הלווה יפסיד. בהלוואה שקלית, כמובן, בהלוואה שקלית. גם בדולרית, אבל אז זה אינפלציה של הדולר. בסדר? כלומר, הפתעות אינפלציוניות תמיד פוגעות באחד משני הצדדים לעסקה שהיא עסקה שקלית או דולרית, שהיא לא עסקה צמודת מדד. הצד שנפגע, תלוי אם ההפתעה היא כלפי מעלה או כלפי מטה. אוקיי.